קודם כל, בקשר להערה שלך, מיכאל, זה קריאה, לפי דעתי, יפה. יותר מזה, המתגנב מאכל חברו ועולה בשונה כרכו, לפי ההצעה שאתה מציע, זה בדיוק הלל הזקן. הלל הזקן. הוא היה צריך לשלם, או גם היום, לשלם לכנס, כאילו מי שלא משלם לכנס, ואולי יש פה איזשהו דבר אפילו יפה, הלל, כאילו, אתה יכול להגיד את כל הפסקה הזאת על הלל, סוף שמתמנה פרנס על הציבור וכולי, ואז אולי יש פה איזשהו מדרש על הלל. אני, ויש פרשנות כזאת, אני כרגע לא זוכר בדיוק, אני הבאתי לא רק בנקודה הזאת, גם בנקודות אחרות, את הפרשנות שנראית לי הכי מתאימה מבחינת הטקסט, מבחינה לשונית והטקסטואלית, אבל הפרשנות שלך יפה, לא בטוח שנכונה, אבל היא יפה מאוד. ההערה של הילה, אני חושב שיש בכלל, אני בגלל קוצר הזמן לא הדגשתי מדרגים שונים שיש בקובץ הזה, גם השבעה הראשונים, יש פה גונב דעת ברמות שונות, ממש ככה, קודם צד החברתי, וגם פה יש איזשהו מדרג, ואני חושב שייתכן שגם בהמשך, אני רואה את זה גם בהקשר של המערכת הקניינית במשנה בפרק ראשון בקידושין שהיא מסכת קניינית. זה לא או שאתה קונה או שאתה לא קונה, יש שם דרגות שונות של קניין בשונה מאשר תפיסה מקובלת הרגילה, ובגלל זה, ושם רואים את זה בצורה לדעתי עוד יותר בולטת. מה שהיה חשוב לי להדגיש, כאילו, הבאתי פה רק דוגמה אחת, שבמערכת ההלכתית, שקיימת במקורות חז"ל, אם זה תנאים, זה אמוראים, אבל רואים את זה הרבה במקורות תנאים, חשוב להם לא רק התוכן, אלא חשוב להם גם ההיבט הספרותי, והוא משרת את התוכן בגלל סיבה מאוד פשוטה לפי דעתי. כל מערכת משפט היא לא בנויה רק על עקיפה, היא בנויה על זה שהחברה מקבלת בצורה עקרונית את המערכת המשפט הרחב ואת מייצגיו. המערכת, המשפט העברי, החלק של עקיפה במשך הדורות הוא הכי מועט. במשך הדורות הוא הכי מועט. וגם היום שיש, אפילו לא רק במשפט עברי, אתה כדי לפסוק איזשהו פסק דין שהוא לא מובן מאליו, בוודאי שמבחינה חברתית ציבורית, אתה רואה פסקי דין שהם לא רק פסקי דין, הצד המשפטי הוא חזק, אלא זה יצירת מופת ממש. ואפשר ממש לזהות כמה פסקי דין שאפשר לקרוא, ואפילו צריך לקרוא וצריך ליהנות מהם מבחינה הספרותית, מבחינה איך שהם מסוגננים. זילבר מדבר לא מעט פעמים על הסגנון, ואני חושב שגם בקובץ שלנו, כיוון שרצו להגדיר את החשיבות של נאמן דעת, אז השקיעו בצד המבני והספרותי, וזה חלק מהמגמה והמטרה של הקובץ הזה, לא רק של הקובץ הזה.